היוש, דניאלה שרודי, בקרוספיט. מדבר עושה את מקצה 3 במקצה של, בקטגוריה של ה-40 פלוס. נשים. נכונה? דקה, תחפתי לי הכל. יש? 3, 2, 1. 10 שניות. שיט. 5, 4, 3, 2, 1. גו! Thank you.
Thank you.
יפה. אחרון. זהו. Thank you.
אחד, שתיים. אחרון. דקה ורבע, לא לשמור כוח. אחד, יופי. שתיים. יש! 40 שניות. חצי, פלטה של 10 ודניאלה 1. Very nice.